ואני רוצה להגיד לכם משהו. מה זה מערכות ישראל? מה זה המערכת הזאת של עם ישראל? ואם אתם רוצים לקחת משהו מהשיעור הזה, מכל מה שדיברנו ביחד, תיקחו את הדבר הזה. תקשיבו טוב. יש אנשים בתוכנו שהם לא יודעים את זה. אבל לפי רבנו יונה, שהוא אחד מרבותינו הראשונים, וגם לפי דוד המלך, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. הוא אחד משונאי השם. תקשיבו מה הוא אומר. ועניין שונאי השם נמצא לפעמים גם באנשים שעושים מצוות ונזהרים קלה כבחמורה במעשה לשון, ונפשם רעה בקרבם, בהיותם רואים את עוסקי התורה, את האנשים שלומדים תורה וירא השם ומשפיל את לומדי התורה, כי כל התורה בעולם זה בזכות הלומדי תורה, וכל הלומדי תורה זה הקדוש ברוך הוא. ואם אתה שונא את הלומדי תורה, אומר השערי תשובה, אתה שונא את הקדוש ברוך הוא. וכל חיזוק שאחד מתחזק ומתגבר כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ויש לו עין צרה, מה הוא? הוא שונא השם. אתה רואה עכשיו שבנו איזה בית כנסת, אתה רואה עכשיו שבנו איזה ישיבה בשכונה, כמו האלה פה מהאזור שלכם, שעושים הפגנות מול הישיבות, אפילו הם עושים קידוש בבית, אפילו הם עושים מצוות, אפילו יש להם איזה כיפה לקטנה על הראש. אומר השערי תשובה, הם שונאים את הקדוש ברוך הוא. כי הם שונאים את לומדי התורה. ומי ששונא את לומדי התורה, אומר השערי תשובה, רבנו יונה, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. על שמואל, שמואל הנביא, שהוא בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, תראה מה עושים לי. אמר לו, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. אתה חושב שהם שונאים אותך? הם לא שונאים אותך, הם שונאים אותי. הם רוצים להעלים את השם שלי בעולם. הם רוצים להעלים את הקדוש ברוך הוא. הם שונאים את התפילין שלי. הם שונאים שהם מניחים לאנשים אחרים תפילין. הם שונאים לבוא לבית כנסת. הם שונאים את הבית כנסת. כי הם שונאים את לומדי התורה. כי מי שמבזה את התורה ומבזה את לומדיה, הוא שונא השם.